שלום לכם, שוב דוד בלמאס. אני עכשיו מדבר איתכם על מוצר נוסף של חברת Forever Green. המוצר הזה נקרא Power Strip. למוצר הזה יש יתרונות מדהימות בכל מה שקשור לנושא של כאבים בפרט ובעיות נוספות בריאותיות בכלל. המוצר מגיע, כמו שאמרתי, במעטפה. בתוך המעטפה, למה כתוב את המילה לאו? כי החברה בחרה להציג את המוצרים שלה בדרך של אהבה. אם תשימו לב על המעטפה החיצונית או על המוצר הפנימי כמו שהוא נראה, יש את כל המילים שנקראים אהבה בכל השפות. אוקיי? אפילו בעברית טעו וכתבו את זה הפוך, אבל זה עדיין קיים. עכשיו, מה הייחודיות של המוצר המדהים הזה? המוצר הזה למעשה זה טכנולוגיה בהתגלמותה. יש כאן שני פעולות במוצר הזה. יש שלושה מרכיבים מרכזיים, אחד נקרא גרמניום, שתיים לג'ינסינג קוריאני אדום, שלוש מרין פיטופלנקטון. שלושת המרכיבים האלה מהונדסים בהנדסה גנטית, בטכנולוגיה שנקראת אנרגיה קוונטית לתוך המדבקה, וברגע שזה מודבק לגוף, מה שקורה במיידי מתחילה להיות תקשורת בין הכאב לבין המרכיבים. ברגע שהצמחים מתנגשים, זה נקרא ננו-טכנולוגיה. ברגע שהמרכיבים מתנגשים, מתחילה גם להיות פעולה נוספת של אינפרה אדום ברמה של ריפוי. התופעות הן, בוא נגיד, די מיידיות, אבל גם די בסבלנות, כי הגוף יודע לעשות את העבודה הרבה יותר טוב שזה בינו לבין עצמו. למוצר הזה יש שימושים רבים מאוד, מכאבים בפרט, לנושא של בעיות אור, אקזמה, פסוריאזיס, פיצי בגרות, נושא של הפסקת עישון למשל, כי המדבקה היא נראית מדבקה גדולה, אבל אפשר לגזור אותה לכל מיני חלקים. יש מאחורנית את הציפוי לדבק, יש כאן דבק, ואז מדביקים. רצוי להדביק את זה במקום שהוא לא רטוב, לא מזיע. ואם יש שערות, אז ממש לרדוד את זה לתוך האור, חזק, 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 שיתפס. כי המדבקה מספיקה ל-48 עד 72 שעות. אם זה דבוק טוב טוב לגוף, אפשר גם להתקלח עם זה. ואם לא רוצים להתקלח עם זה, פשוט לשמור את החלק הצהוב. להוריד מהגוף, להדביק על הצהוב, להתקלח, לחזור, להדביק שוב. יכול להיות שהדבק לא יהיה באותו רמה, אז לדאוג שזה ידבק עם משהו נוסף, עם איזשהו פלסטר נוסף, או לשים על זה גרב, או ניילון נצמד או משהו כזה, העיקר שזה יהיה צמוד, וזה עושה את העבודה. במקרים נוספים של, למשל, הפסקת עישון, או כאבי ראש למיניהם, או לחץ דם למשל, אז יש לנו מפה מסוימת שמסבירה איפה להדביק. אז אם מודבקים בדרך כלל, למשל, להפסקת עישון, זה עצם החזה וגב תחתון. ואנשים מדווחים במיידי שכמות הסיגרת יורדת פלאים באותו יום. זאת אומרת, זה משמעותי, זה גורם לפעולות ברמה של מרידיאנים. זה המוצר, הוא מומלץ בחום לכל בית בישראל. אפשר לגזור את זה אפילו ברמות של 2 סנטימטר על 2 סנטימטר, ולהדביק בנושא של כאבי ראש, עד כדי כך. אוקיי, גם התקלנו בילדה שנעקצה בעין והעין התנפחה ושמנו ממש באפיים למטה ולמעלה, מישנה עם זה בלילה והתוצאות לא יחרו להגיע. המוצר הזה יותר מומלץ גם כעזרה ראשונה בכל בית, וזה הכל. תודה רבה ונתראה במוצר הבא.